גם אחרי גיל 30 אפשר להתאפר ולהיראות טוב. צריך רק לבחור את המוצרים הנכונים. לפני שאנחנו מתחילות עם האיפור, חשוב מאוד טיפוח הפנים. סרום מסביב לעיניים נותן מראה זוהר ומפחית את הקינטוטים שמסביב לעין. מחכים כמה שניות עד שהסרום נספג ואפשר להתחיל עם המייקאפ. המייקאפ שנבחר הוא מייקאפ רווי בלחויות, אנטי-אייג'ינג, הגנה מפני השמש שיתאים לאור המתבגר. נלחי את המייקאפ עם ספוגית לחה, בצורה זאת אפשר לשלוט בכמות המייקאפ שאנחנו שמות. נלחי מייקאפ גם על הכפיים. במידה ויש הבדלי צבעים, תשתשי עם הספוגית לכיוון הצוואר. הקונסילר חייב להיות רווי בלחויות, הוא צריך להיות מאוד מאוד עדין ורך כדי לא להבליט את הקינטוטים. מרחיק קונסילר בחלק הפנימי של העין, וימנעי מלהגיע עם הקונסילר לאזור החיצוני של העין כדי למנוע את הקינטוטים. תשתשי עם הספוגית, וגם בחלק הפנימי של העין מרחיק את הקונסילר. אפשר לטשטש את קינטוטי הבאה על ידי הקונסילר, נותנים נקודות אור קטנות ומטשטשים. נפדר את הפנים בפודרה. כשאנחנו בוחרות את הפודרה שלנו, היא חייבת להיות מאוד מאוד עדינה, דקה ולא כבדה. נחדיר את הפודרה לתוך הפודריה, ובתפיחות נקבע את המייקאפ ונמנע את ההברקות. חשוב לפדר גם באפפיים, ולהימנע מלהשתמש בפודרה באזור הקינטוטים. אני לוקחת את הברונזר ומתחילה לכתב את הפנים. חיתוב עצמות על החיים עם מברשת גדולה, מקו האוזן כלפי מטה. נסגר את המצח, ולא לשכוח את הצוואר שתמיד הוא בהיר יותר משאר הגוף. נשים שסובלות מאדמומיות יתר בלחיים רצו שתשתמש בסומק שהוא על גוון פיץ' קטמטם ולאו דווקא בצבע הוורוד. ונשים שמרתו בצעירותם את הגבות ולא נשארו כמעט גבות, רצוי למלא אותם על ידי עיפרון גבות. ואלה שנשאר קצת שיער, אפשר בצללית גבות. נמלא את הגבה בכל האזורים שיש בהם חורים. נשתמש בצללית בהירה, תחת לעצם הגבה. ניתן נקודת אור בחלק הפנימי של העין. נשתמשי בצללית טבעית על כל גלגל העין. עם מברשת מלוכסנת, תשתמשי באותה צללית, תתני זווית עדינה במבנה עין. אפשר להאיר את העיניים עם עיפרון לבן, לעגל את הריסים לפני המאסקרה, ואני מושכת את הריסים במאסקרה שחורה. מחכים שהריסים יתייבשו שנייה, ומושכים גם מאסקרה בריסים התחתונים, ועוברים לשפתיים. נשים עם קמטוטים מסביב לשפתיים, רצוי שישתמשו בתוכם שפתיים, כדי שהאודם או הגלוס שנבחר לא יברח לתוך החריצים. מכיוון שמאוד מאוד קשה למצוא תוכם שהוא תואם לאודם שלנו, אנחנו נמלא את כל השפה בתוכם. רצוי שהתוכם שבחרנו לא יהיה יותר כהה מהשפתון. אנחנו מטשטשות את השפתון על השפתיים. ואנחנו מוכנות.